לכם וערב טוב. שוב הגיע יום חמישי 10 בבוקר, השיר של אהרון ולסיפור המרהיב של קנון 60D. כתבנו יצאו לחקור מאפיין מיוחד ביותר במצלמה אשר מסייע לנו באותו רגע וללא מאמץ בכלל ליצור אפקטים מיוחדים. הנה הכתבה של מאיה דיסקין, נועה רביב ויעל צחור. שלום, ברוכים הבאים לחצר סרגי. אנחנו נמצאים היום פה בשביל לחקור את הקריאייטיב פילטרס של קנון D60. הקריאייטיב פילטר הראשון שנבחן היום הוא גרייני בלק אנד ווייט. כעת נבחן את המפרחה. אני אצלם את המפרחה ומיד אדגים לכם איך הגרייני בלק אנד ווייט עובד. שימו לב. קליק. לאחר שצילמנו את המפרחה, אני חוזרת לתמונות, בוחרת מניו והולכת לתפריט הכחול. בתפריט הכחול יש לנו Creative Filters, נלחץ Set, ואז נוכל לבחור איזה מצב אנחנו רוצות לבחור במצלמה. Grainy Black and White זה המצב הראשון. כאשר אני לוחצת Set, מה שהוא מראה לי זה 3 מצבים שונים של Grainy Black and White. אחד בגרעיניות ממוצעת, הראשון הוא בגרעיניות נמוכה, והאחרון גרעיניות חזקה ביותר, מגורען מאוד. נבחר אותו, נלחץ Set, אוקיי, נשמור את הקובץ, וכפי שאתם רואים, התמונה עכשיו ממש מגורענת. העותק המקורי נשמר בעוד שיש לנו העתק של הגרייני בלק אנד ווייט. שלום חברים, חזרתם אליי, איזה כיף. אנחנו עכשיו במצב אחר, אנחנו נבדוק בקריאייטיב פילטרס את הסופט פוקוס. בואו איתי. וואי חבר'ה, מצאתי משהו מדהים למשהו קסום. יש פה מגדל מהמם, רק שנייה. המגדל הקסום הזה שאני כל כך רוצה לצלם, אני רוצה להפוך אותו לאווירה קצת יותר קסומה. כאשר אני לוחצת בקריאייטיב פילטרס על סופט פוקוס, אני גם יכולה לבחור 3 מצבים שונים. הראשון הוא סטנדרטי. אני לא כל כך רואה הבדל כאן. אם הלך אחורה, הפוקוס יהיה בסדר גמור, אבל במצב האחרון זה ממש ממש אווירה כזאת קסומה ואגדית שמערבבת לי את כל הפוקוס וגורמת לזה להיראות בעולם אחר. כאשר לחצת, זה שומר לי על העותק המקורי ויוצר לי קובץ חדש. אוקיי. שלום! חזרתם אליי, כן, אנחנו שוב פה בחצר סרגי. אנחנו מתכננים עכשיו לצלם טוי קמרה אפקט. אני אסביר לכם במילים פשוטות מה זה אומר. בואו איתי חברים, בואו. טוי קמרה אפקט זה בעצם אפקט שיכול לשנות את הצבעים מעט, או קצת כתום או קצת כחול, או שאנחנו נשאר באותו מצב. אני אראה לכם, רק שנייה. קליק. אחרי שצילמנו את הצמח החמודמד הזה, אנחנו יכולים לבחור בקריאייטיב פילטרס את טוי קמרה אפקט. כאשר אני בוחרת אותו, המצלמה שואלת אותי האם אני רוצה את התמונה בצבעים חמימים או האם אני רוצה אותה בצבעים קרירים. אבחר את החמים, וכפי שאתם רואים, קיבלתי גוון קטמטם. אם אלך ללבן, כמובן חזרתי למצב הרגיל, ובמצב האחרון, מצב קצת יותר חלחל. קריר! אני אבחר את הקריר, אשמור את הקריר הזה, והרי לנו צמח באופי קריר והמקור. תדאם! בעצם מה שנוצר לנו מהצמח הזה, זה אפקט חמים ואפקט קריר. טוב חברים, אנחנו למעשה עכשיו הגענו לקריאייטיב פילטר האחרון. הקריאייטיב פילטר האחרון הוא מדבר על מיניצ'ר אפקט. מה זה מיניצ'ר אפקט? בואו ונבדיל. חבר'ה, אני מצלמת. קליק. אוקיי. במיניצ'ר אפקט גם אני הולכת למניו, קריאייטיב פילטרס, כמובן זה על מה שאנחנו מדברים כבר חצי שעה. אנחנו נלך וניקח את האופציה האחרונה, מיניצ'ר אפקט סט, ואז מה שמתקבל, תשימו לב חברים, זה ממש מיוחד. יש כאן פס שהוא רק הוא בפוקוס, הכל מסביב מטושטש. עכשיו אני יכולה לשלוט בקו הזה, להרים אותו או להוריד אותו. ועכשיו אני רוצה שרק העיגולים, 2 העיגולדים האלה יהיו בפוקוס. אני אלחץ סט
ישמור את הקובץ, ולאחר מכן אני אוכל להראות לארון את כל הקבצים החדשים שצילמתי. זהו חברים. חברים, אנחנו סיימנו פה בחצר סרגי ואנחנו למדנו היום על 4 Creative Filters במצלמה של קנון D60. אחד זה גרייני בלק אנד ווייט, שיוצר לנו גרעיניות בשחור לבן. השני זה סופט פוקוס, יוצר טשטוש מוחלט או חלקי על התמונה. לאחר מכן יש לנו את טוי קמרה אפקט, שהוא בעצם נותן לנו לבחור איזה מצב של קרירות או חמימות אנחנו רוצים בתמונה. והמצב האחרון הוא מיניצ'ר אפקט, שמטשטש רק חלק, רצועה אחת בכל התמונה, ובעצם נותן לנו פוקוס באזורים שאנחנו בוחרים. זהו. אז תודה רבה לכתבנו יעל צחור, נועה רביב ומעיין דיסקין שהביאו לנו את הכתבה המופלאה על Creative Filters של קנון 60D. ערב טוב.